דוד וגוליית. היו היה, לפני שנים רבות, ילד חמוד שקראו לו דוד. דוד חי במושב יפהפה, נרגלים, ליד הים, מוקף עצים ירוקים ואוויר צלול. יום אחד החליט איש חזק וגדול, כוחי בנקנר, לגדל ליד המושב מפעל כימיקלי. ויפרח, עד שהגן חימיקלים, תהיה מתה אבי רצה. אני לא יודע מה איתכם, אבל לי ממש נמאס. הולך לי במושב והאף כולו נמאס. איזה ריח סירחון, איזה רעל ביזיון. בסך הכל רציתי לחזור הביתה בשלום. מה ביקשתי, מה רציתי? רק טיפת אוויר לנשום, למלא את הריאות, אבל לא בגיהנום. הגדולים עושים קופה ואני במצוקה. בסך הכל רציתי קצת אוויר לנשימה. כל ילד כאן יודע, פה לנשום זה מסוכן. כימיקלים רעלים ובמקום חמצן עשן. אי אפשר ככה לחיות, אנשים וגם חיות. זכותו של כל יצור לנשום אוויר בלי בעיות. מה קורה איתך יקוחי? מה קרה לך גוליית? נראה אותך גיבור בא וחי פה יום אחד. הריאות שמתפקעות, סירחון בחלונות. גם אתה לא רוצה לקחת את כל זה לריאות. איפה הלב שלך יקוח, אם הביקשנו בחיית? מורכבים לנו בשקט ולאף אחד לא אכפת. סירחון את השמיים, כימיקלים פה נושמים. העשיר סופר את הכסף ואנחנו נחנקים. רוצים לנשום! רוצים לנשום! זה לא שאין מה לעשות, יש ויש מה לתקן. אבל זה עולה ביוקר, לגוליית לא משתלם. ערכים מול בצע כסף, ניקיון אל מול הרפש. ולנו כבר הגיעו כימיקלים עד הנפש. והמפעל של גוליית ממשיך לזהם את האוויר בכל הסביבה, עד עצם היום הזה.